מה קורה חברים? אנחנו פה עם המיסטרי בוקס שקנינו. יואו! תראו אותו, מיסטרי בוקס של 55,000 שקל. כן, שמעתם נכון, 55,000 שקל. האם אני אצא ברווח או שאני אפסיד פה את המכנסיים? יואו. יואו, יואו. יואו, אני לא מאמין. אני לא מאמין מה יש פה. יואו. יואו. יואו, יואו, זה נעלי חיר שלי. יואו, יואו. כמה את חושבת שהדברים האלה לא... יואו, יואו, 10,000. 10,000, קל, יואו, אני אשים את זה פה, בוא נראה מה. יואו, אני לא מאמין. אני לא מאמין, איזה משוגעים. יש פה את הסמלה של אלזה, חברים שלי, יואו, יש פה את הסמלה של אלזה. אתם יודעים מה זה הדבר הזה? זה לא מכינים כאלה, זה אחד, זה יהיה מלכת הקרח. יואו. כמה את חושבת דבר כזה? יואו, זה 10,000. אני חושב שזה בערך 50, אני חושב שאני כבר כיסיתי את הקופסה, אני חושב שאני כבר יוצא מפה ברווח, 2 פריטים ואני כבר יוצא מפה ברווח, 2 פריטים. יואו. אני לא מאמין. יואו. אני לא מאמין. יואו. יש פה בדין, חבר'ה, מישהו שמו פה בדין. יואו, יואו, יואו. יואו, בוא נראה אם זה עובד. יואו, לא מאמין. כבר יצאת ברווח, יצאת ברווח. חברים, יש פה מדרסים בהתאמה אישית, אני לא יודע איך הם אפילו ידעו את המידה שלי, ואני לא יודע איך הם מכירים גם שיש לי פלטפוס, אבל הם באו, שמו פה מדרסים במיסטרי בוקס. יואו, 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 יואו. מקבוק 2018 חברים, יואו, בוא נראה אם זה עובד, יואו. בוא נראה אם זה עובד. יואו, זה גם עם השם שלי כבר בפנים! יואו, אימא, יש לך בול אחד כזה. איך הם יודעים? יואו, כמה זה עולה? 1,000,000 שקל! לא. לא? 2 מיליון. יואו! כמעט פספסתי את זה כי זה היה פה בפינה. חבר'ה, דוח מעיריית נתניה, הם שמו לי פה. אני לא מאמין. רגע, כמה שווה הדוח? 730 שקל חברים, אבל למרות אנחנו יוצאים פה בהפסד בגלל שזה הדוח, קיבלנו דוח, אז זה אומר שלנו 730 שקל, אבל מפה עם כל הדברים אנחנו עדיין ברווח גדול מאוד חברים. רווח גדול. אנחנו יצאנו פה ברווח. אם אתם רוצים שנעשה עוד מיסטרי בוקס של 1,000,000 שקל פעם הבאה, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב ונתראה בסרטון הבא. ביי.